טוב, אז אני מייחולי, אני מהנדס פריסל בחברת בינת תקשורת, בחטיבת אבטחת מידע. דיברנו כבר הרבה פה גם על האיומים וגם על המגמות, אבל אני אדבר עליהם ככה בקצרה, נחדד קצת, וגם על הפתרונות שאנחנו בבינת רואים כהפתרונות ההכרחיים, דווקא כחברת אינטגרציה, כשרואה את הכל כמכלול שלם של פתרונות. אז ככה, הקדמה קצרה. בעידן המעבר לענן, בעולמות שבהם ספקים, ספקי צד ג' מקבלים גישה למערכות פנימיות, בעולמות ה-Bring Your Own Device, בעולמות ה-IoT, Internet of Medical Things גם, אנחנו מקבלים עולם גבוה ומשמעותי הרבה יותר של איומי סייבר, בהתאם למה שגם אמרו מקודם, כאשר האיומים המובילים, אם אני מסתכל על המגמות, אני רואה שב-2022 לעומת 2021 חלה עלייה של 74% במתקפות הסייבר בעולם הבריאות, כאשר 38% מהם שייכות למתקפות כופרה. שוב, אמרנו את זה, אבל אני ככה רוצה לחדד. כשאני יודע שבעולם, בסקטור הבריאות, מתוך כל הסקטורים האחרים, מתקפות, הדאטה בריץ' מהוות את הנזק הגדול ביותר, עם 9.23 מיליון דולר לפר מתקפה, כאשר שאנחנו מבינים שהסיפור כאן הוא בגלל השילוב בין דאטה כלכלי, PII, PCI, לבין דאטה רפואי, PHI, אנחנו מדברים שהשילוב הזה הוא בעצם מייצר נזק ואימפקט מאוד מאוד גדול. טוב, אז מיפוי, מיפוי האיומים, אז אנחנו מדברים על עולמות של IT, עולמות IoT ו-IOMT ועולמות של OT. בעולמות ה-IT אנחנו יכולים לדבר על מאפיין, על משהו שהוא מאוד קשור לעולם הרפואה, אבל הוא ככה חובק את כולם. אנחנו מדברים גם על מערכות, על תיעוד תיקי מטופלים לצורך העניין, או על מערכות ניהול לקוחות, או על מערכות מסיימות קליניקל דיסיז'ן סופורט, או על טלרפואה, כל אלו. אבל כאשר בעולמות ה-IoT, IOMT ומערכות התפעוליות ב-OT, אנחנו רואים כאן פגיעה שעשויה להיות קריטית מאוד ומסוכנת מאוד. אנחנו לא מדברים רק על סתם מערכות כמו MRI, ואנחנו מדברים על טרמומטרים ומערכות אינפוזיה, אנחנו מדברים גם על עולמות של ניהול אנרגיה, מערכות של נוזלים רפואיים וכו'. טוב, אז אם אני מדבר על המיפוי, הסגמנט, סגמנט ה-IT והאיומים שלו, אז אני יודע שאנחנו מדברים על מעבר, המעבר לטכנולוגיית ענן, והעולם ההייבריד, בעצם ההייבריד קלאוד, כשאנחנו מדברים על מידע שהוא כבר לא עובר רק מה שנקרא North-South, זאת אומרת מלמטה למעלה, אנחנו מדברים גם על East-West, מידע שהוא עובר ברמה רוחבית, ובעולמות ה-Bring Your Own Device וה-Supply Chain, אנחנו מדברים על עובדים שהם לא מבוקרים ולא מנותרים, אחד הקשיים הגדולים, וכמובן על מתקפות, שזה משהו שהוא שייך לכל העולמות, על מתקפות שהן מאוד מאוד מתוחכמות, מתקפות אימייל מתוחכמות, שנדרש להם גם אלמנט של social engineering, אנחנו נדבר על זה רגע בהמשך. בעולמות ש-Internet of Medical Things ו-OT, יש כאן בעיה אדירה כשאנחנו מדברים על מספר רחב מאוד של דיווייסים ומערכות הפעלה, חלקם מיושנות, אנחנו מדברים על חוסר היכולת של חלקם להכיל אייג'נטים מובנים בתוכם, אנחנו מדברים על במיוחד בעולמות ה-OT, ארטיזציה, והבעיה הגדולה שכל הדברים האלו הם co-existent ביחד. בעצם עולמות ה-OT, ה-IT, עולמות ה-Internet of Medical Things וה-IoT, כללי, כולם חיים ביחד, באותה סביבה בית. אז איך אנחנו מתמודדים עם העובדה? אז אני חוזר למה שאמרו פה כל הזמן, אבל זה באמת הנקודה החשובה ביותר, החלק של מודעות. מודעות באמת, ואני רוצה ככה קצת להרחיב גם את מה שאמרה פרופסור ארט בפאנל, אנחנו מדברים לא רק על העובדה שזה מייצר לנו חוסן, חוסן ארגוני, ואנחנו לא מדברים לא רק על העובדה שזה מייצר גם מניעת טעויות אנוש, אני גם מייצר פה משהו שהוא בעצם מחויבות של העובד כלפי ההבנה בערך הכלכלי של הפתרון המוצע. זאת אומרת, כאשר משקיעים כסף, שהוא מבין שהארגון שלו משקיע משאבים, משאבים כלכליים, ביצירה של פתרון למודעות, נהיית פה תחושה של מחויבות כלפי הפתרון, כלפי האחריות שלו בתוך החברה. הדבר הנוסף, שקף קצת מורכב, אבל הדבר הנוסף שאנחנו חייבים, ואנחנו כחברת אינטגרציה,
אנחנו משקיעים זה בעולמות של אפס אמון, זירו טראסט. מודל הזירו טראסט הוא מודל שאנחנו בכל פתרון שמים עליו דגש, זה ההבנה שלאף אחד אין גישה כאשר הוא לא אמור לקבל גישה. זה אומר שאני מדבר על בעולמות האידנטיטי, כאשר יש לנו את כל הפילרים, אידנטיטי, סביבה, דיווייס, דאטה ואפליקיישן, אז בעולמות האידנטיטי, אם אנחנו מדברים על פריבילג' יוזרס או על third party suppliers, אני יודע שאני, כאשר הם ניגשים לסביבת הענן שלי, לסביבת ה-IaaS או לאפליקציות SaaS, אני יודע שאני רוצה לתת את מינימום ההרשאות האפשריות לכל יוזר, מינימום ההרשאות האפשריות, וכאשר אני מדבר על בין דיווייס לסביבה, כשאני מדבר על דיווייסים, אני מדבר למשל על Internet of Medical Things, אני חייב לוודא לא רק ניטור ובקרה של כל רכיב, אני גם חייב לוודא מיהו הרכיב, גם דיברו על זה קודם, אני חייב לוודא מיהו הרכיב, לזהות את סוג הרכיב ולזהות את הפגיעויות בו. וכאשר אני מדבר על בין דיווייס לדאטה, כאשר אני רוצה לגשת בין דיווייס, גם bring your own device, כשאני רוצה לגשת למשל לדאטה, אני חייב לוודא שהמכשיר שלי שאני הבאתי הוא... יש עליו, המערכת הפעלה שלו עדכנית, הוא מפוצ'פץ', יש עליו מערכות הגנה מופעלות עליו, אני חייב לוודא את כל אלו. ושוב, כאשר, גם כשאני רוצה להגן על הדאטה שלי בתוך האפליקיישן שלי, כשאני רוצה להגן על הדאטה, אני חייב ליישם מערכות הגנה שמגנות על הדאטה שלי כלפי פנים. אני עושה את כל הדברים האלו, אני לא אגע רגע בסוג הפתרונות, אבל למשל פתרונות כמו פעם, Privilege Access Management שמנהל לניהול זהויות, כאשר גישה לענן, אני עושה באמצעות פתרון כמו SASE, שבעצם קונסולידציה, שכל הפתרונות שלי לצורך העניין לגישורי ענן במקרה הזה, בענן. גם לגבי החלק הזה, במעבר אני צריך חייב contextual protection, בעצם לזהות כל רכיב ורכיב ומה הוא עושה, אבל אני ככה לא, זה כבר עולמות של CSP, הם גם דיברו על זה ככה קצת בקצרה מקודם. אבל החלק הבא והחשוב ביותר, כשאני מדבר גם על עולמות של אימייל סקיוריטי, עדיין עולם האימייל הוא עדיין הוקטור התקיפה מספר אחת. זאת אומרת, אני יודע שלמעלה היום מ-70% ממתקפות, 70% ממתקפות הסייבר, מתקפות הסייבר קורות בגלל אימייל, בעצם הגורם האנושי, וכאן אני חייב גם מערכת, לא רק כשדיברנו על מודעות, אני גם חייב מערכת שמצליחה לזהות דפוסי פעילות שהם חריגים, לבצע בעצם machine learning על בעצם צורת התקשורת, במיוחד באינטרנל אימייל, בצורת תקשורת פנימית. אנחנו עושים את זה היום עם יכולות לזהות לא רק את המיקום שממנו הוא שולח אדם, וגם ושמות וכינויים שהוא קורא לעצמו, גם בצורה של סנטימנט, לדעת בעצם עם איזה טון דיבור משתמש התוקף שמתחכה או שמחכה בעצם את אחד העובדים והוא שולח מייל לעובד אחר. אנחנו רוצים לגעת בכל אחד מהאספקטים האלו, כל אחד מהאספקטים האלו בעצם מופעל על ידי machine learning ומזוהה. זהו.